כמו שכבר הקדמנו, אנחנו מקיימים שני דברים. אנחנו הולכים לשופר בלי טעם, לשם צבא, אנחנו הולכים כעבד, המקבל מרות האדון, ולעבד אין זכות לשאול, כמו שבמצרים לא יכלו היהודים לשאול למה אתה מעביד אותנו בעבודת פרך ללא תועלת, שראשון ראשון נגלה באדמה או מתרוסס מלמעלה. תן לנו עבודה פרודקטיבית, לא, עבד אין הזכות לשאול, עבד חייב לציית, מה שאומרים לו, צריך לעשות. בראש השנה אנחנו באים כעבדים למלך, ממליכים את המלך. עכשיו אנחנו נעזור על הדברים, כך. על כן, אנחנו חייבים לשום את הדברים האלה ליבנו, ולכוון במצוות השופר, להיות זהירו, אשר ציפת התורה. להרבות שכרינו כדתיים ועצם. ויצוון השם לעשות את כל החוקים האלה לטוב לנו כולנו. כך אומרים לו את המאור, כשהוא מסיים את תמי השופר, הוא רואה שמביא את השופר. באה מנהרת המאור בבודרה מביאה מהפסדי בין עשרת העמים, אבל מנה לבין שבעת העמים. כנראה, הדבר הראשון, המלאכת הקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו ראינו שבתנ"ך ועץ של שמחה עם תוקים בשופר, הבליחו את שעץ שלמה כתוב בשופר, הבליחו את יהוד כתוב בשופר. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפני מלכויות, כדי שאתם לפני לכם, אמרו לפני זכונות, כדי שאלת לכם ולכם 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 בשופר. משמע כאן שלא המלאכה היא בשופר, אני קצת מפריע לי קצת, הלשון של הגמרא כאן, משמע קצת, שהזיכרונות זה השופר ולא המלאכה, אבל ננסה לראות איך תרגיל את המילים. אמרו לפניי מה זיכרונות לידי זיכרונות. זיכרונות כדי שיהיה זוכר רצון. ממש מה שזה דבר בפני עצמו. אני לא יודע אם זה ככה צריך לקרוא את זה. אני רציתי לפרש זיכרונות הכוונה שזה חלק מן המלאכה שלכם. אבל פה משמע שזה כאילו שני דברים. ואנחנו לא עושים ככה, אנחנו תוקעים בשופר בסדר מלכויות. אנחנו צורים שהשופר זה גם ממלכת השם, כמו שאמרנו אצל שלמה, למרות, וכך תוקעים. אז ככה בוא נראה את מנורת המאור, מה שהוא מפרט כאן. בספר מנורת המאור אומר כך, הראשון, כי בעצם, עצם היום הזה, תחילת היצירה של הבריאה של האדם. וזה נקרא כאילו כל העולם נוצר באותו יום, בגלל שהאדם זה עיקר היצירה. שהייתה בו כוונה בריאה זה העולם השפל, ובו ביום הלך הקדוש ברוך הוא, על בריאות העולם הזה, שיצא מן הכוח אל הפועל, ומן הגדוע. ביום שימלוך מלך בשר ודם, התכנסו לבדו ותקיעו בשופרות לפניו ועושה לו דבר. בדרך כלל בימין הזה עם חצוצרות עושים את זה. בזמנם באמת היה דבר כזה עם שופרות, ואולי גם תדמיין עם היצרי גלותה בבבל, כשהיו ממנים אותו לתפקיד, ויש גלותה גם עם תפקיד בשופר. התקבצו עבדיו, התקבצו בשופרות לפניו, ותפרסם הדבר ואמרו, יחי אדוני מהמלך, וכדאי המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שמות אותו בית מעלה עמור, והיה השם למלך על כל הארץ לעולם, שיעשו כאן בתחילת מלכותו, שמלך על כל העולם, זאת אומרת, אדון עולם והשם על האחותה, כן. הראש השנה זה נקרא המלכה של הקדוש ברוך הוא. לכן ביום הזה, בכל שנה, כיוון שמלכותו תהיה בלי הפסק, כן אמר המשורר, וחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך השם. לכן, מובנת מאוד הנהגת הגר. הנהגת הגר בשעת תקיעת השופר, אבינו היה שמח מאוד בתקיעת השופר, וכן אמר שצריך להיות לראות שמחה וחדווה, כדוגמת מדינה. ביום שממליכים מלך ומאתרים אותו, אז כל העם עושים חגיגה שלמה. כן, אנחנו בתקיעת שופר ממליכים בקדוש ברוך הוא בכל עולמות. שאנחנו עמו, עמו, שאנחנו עמו. הוא מביא גם את מה שאמרנו,
אברבנאל מביא גם כן את הדוגמה שכתוב אצל שלמה, שמשכו אותו למלך, כתוב, יתקעו בשופר ויאמרו, יחי המלך שלמה. כאילו היום זה מתקיע את השופר, אמרו, השם מלכנו, הוא יושענו, ואז אנחנו רגשים, אתה מנבחים אותך, אז אנחנו רגשים כאילו, שאתה מלך הכל בידך, תן לנו את מה שאנחנו צריכים. הושיע המלך. מה זה המלאכה אומר? עניין המלאכה הוא התייחדם להנהגתו והשגחתו. אז זה אמר, אמרו בגמרא. זה, הוא רוצה להסביר באמת מה שהפריע לי כאן. לא שזה זיכרונו זה לא מפני עצמו, אלא זיכרונו זה חלק מהמלאכת הקדוש ברוך הוא. אמרו לפני בראש שנה מלכויות, זיכרונו את השבועות, נביאו את זה לבוא נכם, זיכרונו כדי שאלה זיכרונו בשופר. ואין זיכרונות שופרות, אלא שיתפללו לפניו, שיצילם מהרעות, זאת אומרת, בזה עצמו, כשאנחנו מתפללים לפניו, אנחנו בכך מחזקים את המודעות שהקדוש ברוך הוא מלך הכל, כי הוא בעל היכולת, ובזה אנחנו מבקשים. יצילם מהרעות שיהיו במערכות השממיות, ביכולת השגחה העליונה, הפרטית המוחלטת. אסור נוסיף. הכרה בכך שהקדוש ברוך הוא כאילו מביאה שמחה לאדם. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא השופט שלנו, זה לשונו. זיכרון תרועה. תרועה אומר מה זה לשון זיכרון תרועה? זיכרון תרועת מלך ביגילו מלכם כעברו, ארנינו ללוקים עוזינו. וזה, לפני אותו יושב על כיסא דין, כמו שבא בקלה, בקבלה ואומר, תקעו פחות בשופר בקסי יום חגינו כחוק בישראל, השפט אלוקי יעקב. ראוי לנו לשמוח אז יותר שהוא מלכנו. אנחנו, כיוון שהקדוש ברוך הוא מלכנו, הוא יותר חסד כלפינו, כי אנחנו, המלך מתחשב בעבודה והנאמנים לו. אז בראש השנה אנחנו עושים את העבדים נאמנים, ולכן יתה כלפינו חסד וזכה אותנו ושופטו אותנו, ואומר, כי השם שופטינו, השם חוקקינו. למה? כי השם מלכנו הוא יושיענו. אז הוא אומר, זאת אומרת, השמחה היא ככה שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא המלך שלנו, אנחנו העבדים שלו, המלך דואג לעבדים שלו, אז אנחנו מאמינים שבכך אנחנו יכולים לזכות יותר בדין, כשאנחנו באמת מוכיחים את עצמנו שאנחנו העבדים שלו. אז זה הפשט זיכרונות. הנה. אמרו לפני הזיכרונות, כדי שיהיה זיכרונות ורצון. אנחנו, זאת אומרת, לפי הפירושים האלה, עצם הדבר שאנחנו פונים אליו כעבד למלך, אנחנו מחזקים בכך את המלאכתו של הקדוש ברוך הוא עלינו. אבל זה לא פשוט. אמרנו ששמחה, השופר מבטא שמחה. זה לא לגמרי פשוט. מדוע? נראה. כתוב הרי, יום תרועה, אומר התרגום, יום יבבה. ואנחנו אומרים שהשברים זה יבבות, בכי, בת יבב, יום יבבה, בת יבב הם סיסרא, ואנחנו רואים שם שיבבה זה עניין של חייה מסוימת, גניחה והיללה, שברים והתרועה, אז יש כאן גם שמחה וגם בכי, בדבר. מצד אחד אנחנו שמחים, כי המלכנו אותו. אבל דבר הדבר, ככה אנחנו כבר נפרש את השיבור לב. ברגע שאני ממליא את המלך, אז אני נזכר כמה פעמים עברתי על רצונו של המלך. אם אני ממליא את המלך בשמחה או באהבה, אז אני עושה גם חשבון מה עשיתי נגד רצונו. לכן יש גם בכי. אנו נכנעים לפניו בשיבור לב שברים ומצטערים על מה שפגמנו בכבודו. על ידי חטאינו. שופר מסמל שיפור, אומר המדרש. זאת אומרת, שתקיעת השופר בא להזכיר לנו שצריכים לנו בתשובה, כמו שהרמב"ם אומר, את היסוד הזה של אורי ישנים משנתכם, חופשו במעשיכם, חופשו בתשובה. אומר המדרש, פסיק תדב כאן,
בחודש השביעי, בחודש מלשון תתחדשו, חודש חידוש, חדשו מעשיכם, שופר, שפרו מעשיכם, אמר הקדוש ברוך הוא, אם שיפרתם מעשיכם לפניי, אף אני עומד בכסא דין, יושב על כסא רחמים, ורחם אתכם, הופך לכם מידת הדין, מידת הרחמים. כותב מנורת המאור, בתם השני של רב סעדיה גאון, הימים האלה הם ראויים לקבל השבים, כמו שכתוב, דרשו השם ממצו וקראו ביתו קרוב, זה 10 ימים של תשובה מראש השנה עד יום כיפור. ואם לא ישוב דמו בראשו, ולא ייתכן להיות התראה גדולה מזאת. וכן מצוות המלך המצווה להכריז בכל גזירה שירצה, כדי שיתרה לבני אדם של יעבור מזוטיו. גם מלך שרוצה שלא יעבור מזוטיו, הוא נותן אזהרה קודם, לפני שמעניש. ועובר עליו, הרי הוא חייב, וכן כשרוצה למחול לחוטאים ומצווה להכריז, כל אשר יבוא בזמן פלוני, וישוב לעבודת המלך, ירפא עוונו, אם לאו, השם עליו קריב, גם כמו שיש לי גם כאן, במס הכנסה ראיתי בעיתון שגם כן, מי שבא בציר, מבין את העון השחור שלו, אז מתחשבים איתו. אז ככה יש דבר כזה שבא המלך מכריז ואומר, יש חנינה לכל מי שחוזר לעבודת המלך. בראש השנה אנחנו נקראים לעבודת המלך, אנחנו מקבלים אצלנו לחזור, להיות עבדים נאמנים לו, אז זו התשובה. בספר יסוד ושורש העבודה, שער העיתון, כותב כך. והנה, הוא משתמש ברעיון של הרמב"ם. אף שתקיעת השבת בראש השנה מצוות הזה, הוא גזירת הכתוב, ובוודאי יש בו גם כרמזים. להתעורר אדם בליבו ביום הדין הגדול והנורא, אז זה לתשובה אל הבנותיו, וכן דרשו חזר, תיקו בחודש שופר, רבנן אמרו, שופר מלשון שפרו מעשיכם, ועדים חסי הבנותיכם, וכן הוא אומר, אם יתקע שופר בעיר, ועם לא יחדו, דבר זה מפורש גם כן, שאם התקיעות צריך גם כן התשובה, סתם לשמוע תקיעות זה לא מספיק, היינו שצריך אדם לקבל לעצמו את התקיעות בלב שלם על אבא, לשמור עצמו בכל ענייני עבודת הבורא יתברך שמו להתעלם. וכמו, במה שיודע בעצמו, בדברים שלו בסדר, להחליט על מכאן ואילך, ומה שיודע בעצמו נגיע לבבו שלא היה נזהר עד עינה כראוי, עכשיו הוא קבל עצמו להיות נזהר, ויותר דברים שאדם דרש בעקביו, זה מאוד בקלות אדם נכשל. יקבל על עצמו, בליבו, גדרים וסייגים, שוודאי לא יחזור וישוב לכסלעות. אזי בתשובה זו עוקרת יצועה רשת וכתבו וזאת פה ואומר מן העולם. זאת אומרת, הוא לומד שהתקיעת השופר יכול לשנות את האדם לגמרי. אם אדם עושה תשובה אמיתית ורוצה להשתנות, אז השופר עוזר לו להשתנות. אומר הזוהר הקדוש, כאשר מתעורר השופר, עובדי אדם, שווים בתשובה מחטאיהם, צריך להרים את הקול השופר, והקול הזה עולה למעלה. לכן צריך לכוון בליבו ורצונו בכל הקולות, ולחזור בתשובה לפני אדוננו, כי הקדוש ברוך הוא מאחל הזה לעולם. עוד, התבשלה. התקיעה מסמלת פשטות, לכל ישר. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ישר. ואם חטא, אז באים שברים, עליו לשבר את ליבו, ושוב ישנה תקיעה. למה תוקים עוד הפעם? יש הבטחה שהתשובה תתקבל. אומר הילקוט נאמנו, איזו, הוא שם לב לנקודה הזאת, נקודה באמת שצריכה הרבה יותר הסבר, אבל הוא מסביר, עד רבה, נדע שלא כתוב פה תקיעה, רק יבבה, אז התקיעה התורה מדגישה את היבבה דווקא, כמו שאריזה על פגישת השופר, היה בכל. לכך לא נזכרה תקיעה בפסוק אלא תרועה, שתרגום תרועה הוא יבבה, לרמוז שהאדם יבכה ויצעק ביום הזה על הבנותיו, שעשה כל ימות השנה ויעזור בתשובה, כדי שהקדוש ברוך הוא ידון לנו גם זכות לקדם סביב החיים. זה לא כל כך פשוט, הרי אנחנו בראש השנה לא אומרים וידוי, אלא רק אנחנו שמחים
וזה המלאכת הקדוש ברוך הוא, שרוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, במילא אנחנו צריכים לנהל את החטאים שהם מחסום, מפריעים לנו להתקרב אליו יתברך. וכן, כשיראה אדם את השופר עצמו ילמד לקח, כי הקדוש ברוך הוא ציווה לתקוע בקרן שליים, כדי להיזכר בעקדת יצחק, לא ירחם על גופו, ויהיה מוכן למסור נפשו על קידוש השם, לעשות רצונו יתברך, ויסגב עצמו בתעניות, ויפרוש מתעניות, מתענוגות עולם הזה, כדי למצוא מזור על עוונותיו. זה לא כל כך מקובל בשיטה הזאת היום. זה אומרים לשם בעל שם טוב שהוא בא למצוא תיקון לנשמה בלי הסיגופים שהיה בתקופת המקובלים בצפת, שהם היו מאוד עוסקים בסיגופים לתיקון הנפש. הם טוענים היום שלא זה התיקון הנפש, אם הוא תורה, לעשות מצוות, לנסות תשובה כבר מכאן לאבא, לא, להתפלל, כי זה יותר חשוב. אנחנו, בעזרת השם עוד בלי נדר, אני רוצה השם לעשות קצת יותר בסגנון התשובה המתאים יותר לדורנו. לסגף עצמו בתעניות, אומנם מצאנו גם ביואל ככה, כתוב, ושובו עדיי בבכי, בצום ובמספד, כתוב שם בצום. ובאמת, וגם חז"ל רואים, ישחרו שיניו מפני התעניות, שעושה דבר בשגגה, לא ראוי, אז כתוב, ישחרו שיניו מפני התעניות. הנושא הזה צריך למצוא את הדרך הישרה לדורנו, איך לנהוג את זה בעולם. להסגב עצמו בתעניות, לפרוש מתענוגות העולם כדי למצוא מזור לעוונותיו. אסור גם לשכוח שיש ירושלמי, מי שאומר שעתיד אדם ייתן לזה מה שהוא אינה ולא נהנה. את הדברים הללו צריכים עוד איך לתרגם את הדברים בימינו, מה הדרך התשובה הנכונה. על כל פנים, מי שלומד תורה, כולם מציעים, עד כמה שאני זוכר, כל הספרים של ימינו מציעים לא להסתגב כדי שלא ימנע אותו מלמד תורה. כשם שהשופר צריך להיות כפוף, אף האדם יקוף ליבו בנפשו ויהיה כערך רווק הארץ. עיקר התשובה תלוי בזה, הכנעה. כמו שאומר המאיר, המאיר שואל למה לא כתוב במקבי התשובה בעל גאווה. הוא אומר, זה לא מעכב את התשובה, זה לא תשובה, אם הוא לא נכנע לפני הקדוש ברוך הוא, עד כדי כך, הוא אומר, זה לא נקרא תשובה. וכך נכתב בספר החינוך, מה זה? זהו זיכרון תרועה, מה זה? הנזכרים בכל שבור. כי התרועה כל שבור לרמז שישבור כל אחד תוקף יצרו, להתנחם על מצב הרעיון. כמו שחז"ל אומרים, לעולם יגיד אדם יצר טוב על יצר רע. השופר בא לומר לנו באמת, לשבור את היצר רע, הכוונה ללכת, לכבד את דרך החיים שלנו, שדרך החיים תהיה, להתקרב לקדוש ברוך הוא ולא חלילה להתנחם. עוד דבר יש, ספירת מעמד הר סיני. אנחנו פותחים את הברכה של השופרות במילים האלה. אתה נגלית בענן כבודך, על עמך קודשך לדבר עמם, בקולות וברקים עליהם נגלית, ובקול שופר עליהם הופעת. וכתוב בתורתך, והיה ביום השלישי ביות הבוקר, ויהי קולות וברקים, וענן כבד עליו, וקול שופר חזק מאוד. שופר, מזכיר לנו את הר סיני. מה זה? אומר הנהרת המור, הטעם השלישי, שנזכור תקיעת שופר ביום מעמד הר סיני. נזכור מה שיהיה במעמד הר סיני. שנאמר, ויהי קול השופר עולה וחזק מאוד. וכשנשמע השופר, נזכור יום מתן תורה, ותבוא בלבי נראית הקדוש ברוך הוא. נשתדל לעשות מיטב לדברים האלה. זאת אומרת, כמו שבמתן תורה קיבלנו על עצמנו לקיים את כל התורה כולה, הרי זה חלק גדול של התשובה, הקבלה לעתיד. אומר הרב הירש כך, יום תרועה הוא יום הראשון בסדר ימים זה, כשם שאסף השם את ישראל אל הר סיני בקול השופר,
כשם שעתיד הקדוש ברוך הוא לקבץ לדרכנו בכל השופר, כשם שכל השופר קורא דרור לעבד העברי, שלוש שופרות הוא קורא, מתן תורה, גאולת העתיד והחירות של היובל, שזה עובד השופר. אומרת הגמרא, הגיע יום כיפור, תקעו בשופר ביום כיפור של יובל, חזרו שדות ובלב. אמרה אומרת, אם לא תקעו בשופר, זה מעכב. יש דברים שמעכבים את כל הרעיון של היובל, שופר סביר. אז הוא מסביר מה פירוש. כך מכנס אותנו כל השופר, בכל חודש תשרי ללכת לקראת השם. הוא קורא לנו דרור מן ההשתבדות ליצר חבריות. הוא קורא לאמור ולשיר גם יחד. לחיות חיי עושר ועושר אמיתיים. הוא קורא לנידחים, לטועה דרך לשוב למולדתם, הוא קורא לכל השנה שעברה רבות, להתעלל מדרג חדוות חיים אמיתיים. האוויר שכל הזמן מדגיש בכל העניינים של המצוות והתורה, זה להגיע לעושר באלף ושמחה. זה אחד מהדברים החשובים, שמחה. חסידות מדגישה את זה גם כן הרבה מאוד, נושא של שמחה. ועל האיקרים, מה זה השופר? אומר ככה, בא ללמד אותנו אחד מיסודות האמונה שתורה מן השמיים. מה שאנחנו צריכים לזכור בתקיעת השופר של סיני, שנדע שכל התורה שאנחנו מקיימים בפיצותיה זה ציווי השם, שהקדוש ברוך הוא קרא לנו לשמור את התורה. התקיעת השופר מזכירה את מעמד הר סיני, בא לחזק ולעשות בלבנו את יסודות האמונה, שאחד אמונתם שם. לכן הוא אומר שכל שלושת הברכות הם יסודות האמונה. הוא אומר ככה, עיקר האמונה, הוא אומר שחלק על הרמב״ם. הרמב״ם אומר ששלוש עשרה עיקרים, הוא אומר זה לא עיקרים, זה ענפים. עיקר זה לשון שורש, אבל זה כבר ענפים. העיקרים הם שלושה. מה הם? מציאות השם, השגחה פרטית, שכר ועונש, תורה מן השמיים. וכך הוא נקרא את לשון של בעל העיקרים. המורה, עליות ג' המורה על ידי ג' העיקרים הללו, שורש ביסוד האמונה, שיגיע אדם לצלחתו האמיתית, ומה שיסדו לנו אנשי כנסת הגדולה, בתפילות נוסף של ראש השנה. שלושה ברכות, שהם מלכויות, ריחונות ושופרות, שהם כנגד ג' העיקרים הללו, להעיר לב האדם, כי באמנת העיקרים הללו, עם סעיפיהם ושורשיהם, כפי מה שראוי, יזכה אדם בדינו לפני השם, כי ברכת המלכויות היא כנגד עיקר מציאות השם, ויראה זה נוסר ברכה, כדי לקבל לך השם אלוקינו לראות מירה ותפירות וזה חלב ירגורים מן הארץ. והאלילים קרות יקרתו, לכננם במלכות השם. יכיר וידו קודש וזבל, תלכה תרחק וברך, תשווה כלשון, ויקבלו כולם את עול מלכותיך. וכן, אחד זיכרונות, תורה על השגחה, שכר ועונש, כן יראה נוסח שכתוב, אתה זוכר מעשה עולם, פקד כל יצר קודם, לפניך נגדו כל תעלומת, תעלומות וכולו. וברכת השופרות הוא לרמוז על העיקר השלישי, שתורה מן השמיים, ועל כן היא מתחילה, אתה נגלת, בהר, אומנם קודך עולם קודשך, דבר מה מן השמיים, שמעת הכל. לפי שמתן תורה היה באמצעות כל השופר חזק מאוד, כמו לא נהיה מן העולם, נקראת שופרות. למה? כי קולות הלפידים שהיו שם, כבר היה מעולם כעצב ומאמינה, אבל כל שופר, בלי שופר, לא היה מעולם ולא יהיה כאן הזמן הגאולה. שהוא שעה שהתפרסם תורת האמת לפני כל העולם, אותה שעה נאמר השם אלוקים ושופר איתך. וכל שופר, בלי שופר, זה היה משהו מיוחד כדי להזכיר לנו את העניין המיוחד של שהקדוש ברוך הוא מתגלה לפני עם ישראל. בצורה של אחד מגילוי השכינה, שחזרנו קוראים את זה, שפתח לפניהם את כל שבעת הריקים והראה להם שאינו עוד מלבדו. הגילוי השכינה שבמעמד הר סיני היה מבחינה כזאת שסילק כל צל של ספק. הפעם היחידה בהיסטוריה שכדור הוא, כי גם בקריעת ים סוף עם כל הניסים הגדולים, היה רוח פנים עזה שיכולה להטעות את האנשים. אז אנחנו נגמור כאן את הנושא הזה. בראש השנה מזכירים את כל שופרו של מעמד הר סיני, ועל ידי כל השופר יכולים לדבק ביום כדור זה. הוא רוצה לומר, כדי רבה בנאל, מה אומר, מה זה? כדי לזכור, להזכיר לנו את יום מתן תורה, שהיה שם כל שופר חזק מאוד, ובאותו מעמד התייחדנו להנהגתו התברך,
ונעשינו חופשיים ונקים מאורות השממיות, כמו שאמרו, הייתם לגדולה מכל העמים, אתם נמלכת כהנים וגדולי שמותם. הרבנן כנראה רוצה כל הזמן לומר שבראש השנה, איך אנחנו ניצלים ביום הדין, זה שאנחנו הופכים להיות עבדים נאמנים של הקדוש ברוך הוא, מתייחדים להשגחתו הפרטית, ומילא אנחנו מתנתקים מכל מיני מערכות שהקדוש ברוך הוא יצר בעולם, כי אין טבע שמעניש, או מזיק וכדומה, פרעות שמימיות, אין מזל לישראל או לא, כנראה למה שיש כאן מזל אומת העולם, עם ישראל אין, איך אדם אין מזל לישראל, כי הוא מתנתק מן הטבע ומתחבר אל בורא עולם, מתקשר איתו. נגמור פה עם הדלת. להזכיר דברי הנביאים, כתב בספר מנורת המאור, הרביעי שנזכור דברי הנביאים שנמשלו דבריהם לנו כתקיעת שופר, שנאמר, ושמע שומע את כל השופר ולא נזהר ותבוא אחר ותקרא ולמור בראשו יהיה. איפה השיעור של הגמרא שאבא שלנו? פה. כן, שנזכור זה נזהר לו, ימלט, וימלט ביתו בכל השאלות. מה? כן. אתה רוצה את זה? ככה. בסדר. אני צריך את זה בשביל הנכדים שלי, אני מחתן אותם. ברוך השם. יש לי בת שעוד לא נשואה, 30. בחורה מאוד נחמדה. צורת ציפורי ובסמרפי. אני מנסה לנסח להגיד על מי ביקורת. תזכור, עבדך בגרה, שחרר עבדך בסדר. צריך ללמד את הבנות, לא להיות ברניות, לצערי נערב, אין בך לא שום שיטה. זה מה שאמרו יש שתי מוחמד, לא הבנתי בדיוק, אבל לומר, זה מוצר הם לא יצאו, זה גם, זה לא רק לחתן, גם לקלה. שאם הם מסתכלים על העתיד, ותמיד חושבים, ימצאו מישהו אידיאל, אין דבר כזה. אין דבר. בגלל זה צריך מוצו. מוצו איש או מוצו טוב, זה לעבר. אז הוא אומר שזה גם לאישה.